לראשונה בישראל, מרתון אקסטרים בעסקים, בתחנת רדיו החיים הטובים, בחסות י"ג יפעת ורונן, RPR. אנחנו עוברים למרואיינת הבאה שלנו, שהיא בחורה אקסטרימית בפני עצמה, מעצבת האופנה האקסטרימית אפרת בסנדי לב, שהיא למעשה האישה שהפכה את הפעולה היומיומית של להתלבש לתשוקה של ממש. אז תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן, אפרת. כמה כיף לי להיות פה. ואת יודעת, אנחנו עוקבים אחרייך כבר הרבה זמן. אין ספק שאת עונה על הקריטריון של אקסטרים, ואת בהחלט בעלת עסק שיש לה, מה שנקרא, את מבינה את המשחק של המרתון, גם כשצריך לעשות ספרינטים את עושה אותם, וכשצריך את האקסטרים את יודעת לעשות, ואולי תספרי ככה בשתי מילים על בית האופנה שלך, החדש שפתחת עכשיו והתקדמת לבית אופנה מדהים בראשון לציון. התחלתי את העסק שלי בבית, וממש לפני כמה חודשים, בתחילת אוגוסט, פתחתי מקום. זה כיף גדול, אני עדיין בככה תהליכים של התפתחות בתוך העסק, והעסק שלי עכשיו עבר מבית למקום משלו, סוף סוף יש מקום לעסק שלי, הוא נמצא ממש במרכז ראשון לציון, כיף, זה פתאום, את יודעת, זה כבר לא נכנסים לתוך בית, נכנסים לתוך הבית של העסק, אז זה כבר משהו אחר. ואני אגיד שאת יודעת, אנחנו הולכות דרך ארוכה ביחד, יש לך ביקשנו ממך להביא משהו אקסטרים לאולפן, אז תגלי מה הבאת. קודם כל, את יכולה לראות, את יודעת, זה על ראשי. זה על ראשך, ואת יודעת, זה בדיוק הרגע שבו אני מצטערת, רדיו החיים הטובים הוא רדיו אודיו-ויזואלי, וגם אפשר להקרין פה במדיית הווידאו, זאת אומרת רועי היזם של הרדיו הוא לא רק שדרן רדיו, הוא מולטי מדיה, הוא פופקורן מדיה, אז גם אפשר לעשות פה גם שידורים, וזה באמת הרגע שאני מצטערת שלא רואים כמה את יפה, אבל מי שמחפה עלינו פה זה הצלם המדהים שלנו קובי בס, שהוא ידאג שגם בתקשורת יראו מה הבאת לנו לאולפן, וזה כובע מדהים בצבע סגול לילה. זה התשוקה החדשה. אני רוצה שכל הקלות שמתלבשות בלבן, שיהיה להם איזה משהו אקסטרימי כזה, את יודעת, להכניס איזה משהו סגלגל, איזה משהו ורדרד. אני חושבת שזה יכול להיות ממש חזק. ואפרת, רציתי לשאול אותך, מה מסמל ומה מבטא בשבילך הביטוי אקסטרים בעסקים? קודם כל אני לא יודעת למה, אבל לי זה מביא משהו מודרני, משהו כזה, את יודעת, לא ישן מיושן, למשהו חדש, משהו חדשני, משהו מקצועי, משהו שהוא אחר, מיוחד. במיוחד שזה מחובר אליי, חיפת, את יודעת, אני מכירה אותך לא מהיום. את אישה מדהימה מבעיניי, וממך אני מכירה עוד אנשים נפלאים, רועי שוחט שהוא נהדר, ועוד מלא אנשים, רונן רייזלר. אז מבחינתי אקסטרים זה באמת משהו שהוא משותף לכל כך הרבה אנשים מדהימים ומיוחדים, ובעלי עסקים מובחרים עם הרבה חדשנות. רציתי לשאול אותך, את יכולה לתת איזשהו טיפ על איזושהי פעילות שעשית בעסק, שיצרה בשבילך איזה סוג של יציאה אולי מאזור הנוחות, שיצרה בשבילך את משהו שהוא אקסטרימי ויצר לך פריצת דרך משמעותית בעסק שלך? אני חושבת שכל עניין הקלות וערב הוא, כן, זה משהו שאני פורצת בו דרך, ומבחינתי זה מדהים וכיף גדול, ואת יודעת... זאת אומרת, למעשה את מדברת פה על איזשהו קונספט שקלה, היא תהיה כולה לבנה, אבל יהיה בה איזשהו משהו, כמו האביזר הזה המדהים, שיראו את זה אחר כך בתמונות בפייסבוק, כן. האביזר הזה המדהים שככה עומד, מתנוסס על הראש המטולטל, על רעמת הטלטלים המהממת שלה. כובע באמת קסום, שככה מצית את הדמיון, יוצר המון המון עניין. את יודעת, את צריכה להיזהר שזה לא יגנוב את ההצגה מהסמלה. עכשיו את צריכה להצטדל שהסמלה, את יודעת, זה כל כך מדהים. כן. ואני גם חושבת, את יודעת, אולי שווה שתספרי על הכפפה שהרמת ככה לפני שנתיים, בערב אחד מערבי ההשקה,
שככה עשית גם משהו בתקופת זמן מאוד קצרה, אולי שווה גם להגיד איזה חצי מילה שם על מה שעשית. משהו עם הרבה סגול. כן, עשיתי, קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאני ככה, באמת הרבה זמן לא הייתי ככה בשוונג, כמו שאומרים, את יודעת שאת צריכה לעשות את הכל תוך זמן קצוב ומלא דברים, זאת אומרת, לעשות, אני זוכרת שזה היה פפיונים או עניבות. אולי נגיד למאזינים שאת למעשה הרמת את הכפפה והפכת להיות למעצבת הבית של ערב השקה מאוד מאוד גדול שאנחנו עשינו בחורף 2013, ואת שם למעשה עשית ליין שלם של אקססוריז, פפיונים מדהימים לגברים ושושנה עם יעלום סגול לנשים, וזה פשוט צבע את הערב הזה. את פשוט, שני האביזרים האלה, מעבר לזה שאת הלבשת את מארגני הערב בבגדים שאת יודעת, הרגשתי את התשוקה, מה שנקרא. הרגשתי את התשוקה לבגד המעוצב, נתת לי להרגיש את זה בגדול, ומאז התמכרתי. איזה כיף. ואני חושבת שאת עשית שם משהו באמת בפרק זמן מאוד קצר, שעשה דיפרנט, אפרופו זה שדיברנו היום על דיפרנט, מאוד גדול בערב הזה, ועד היום יש הרבה בוקים והרבה סרטונים שמראים את העבודה של זה. אז העבודה המדהימה שעשית באותו ערב, אז את יודעת, בואי תגידי אולי בחצי משפט, איפה אפשר למצוא את גברת אפרת בסנדילוב? אפשר למצוא בפייסבוק, אפשר למצוא בגוגל, יש לי עכשיו אתר מיני עד שאני אגיע לאתר הגדול יותר. ואת יודעת, פשוט רושמים אולי תגידי את הכתובת. בסנדילב. בסנדילב, כן, זה שם משפחה יחיד בעולם, אז אי אפשר לפספס. עם הסיומת המלכותית של בסנדילב. כן, וישר אני מופיעה, יש לי שם המון קישורים, גם ביוטיוב, אפשר בהחלט למצוא אותי בקלות בגוגל. אוקיי, אז אפרת, תודה רבה שהיית איתנו עם כל הראייה האקסטרימית שלך בעולם העיצוב, עם התשוקה להתלבש באקסטרים, והתשוקה להיות לבוש בבגד מעוצב. אני חושבת שכשאתה לבוש, רק כשאתה לבוש בבגד מעוצב, ובטח בגד שלך, אתה מרגיש מה המשמעות של התשוקה להתלבש. תודה רבה שהיית איתנו כאן במרתון. תודה גם לכם. ואולי גם צריך להגיד לך תודה על זה שאת, רונן דיבר קודם על נתינה, אז את התנדבת להיות גם מתאמת ההפקה שלנו. בדרך כלל את עושה הפקות אופנה. הפעם את עשית לנו גם את כל תאום ההפקה של המרתון. נהדרת. תודה מקרב לב. ונמצא איתנו